אצלנו לא סומכים על איש. זקני משפחתי נוהגים בדרך כלל לבחור בעצמם, לעתים שנים רבות לפני מותם, את הכיתוב שיופיע על קברם. זו אולי הסיבה שנראה שמרבית המתים של משפחת מלובץ היו גיבורים. היחיד שלא הצליח לבחור בכיתוב מתאים היה אלכסנדר מלובץ, שסירב להצטייר כגיבור וביקש לדייק. על כן ישב וכתב את זיכרונותיו במשך חודשים ארוכים, כדי לנסות ולבחור מתוכם דבר אחד, סיפור או מילה מתאימה. אלכסנדר, שהיה בעבר חקלאי בעל שם, החל בשלהי חייו לחשוב, לאכול ולישון כסופר, אך הייתה לו בעיה אחת, הוא לא ידע לכתוב. אלכסנדר נפטר כשהוא משאיר אחריו אלפי מילים, אך אף אחת מהן לא הייתה מספיק מדויקת, וקברו הראשון במשפחה מזה שנים שנותר ללא כיתוב. 3 חודשים אחרי מותו קיבל אלכסנדר מלובץ הזמנה להשתתף בקורס לכתיבת זיכרונות. שמי יזרעאלה בארי כצנלסון. אני עבדתי בתור מדריכה לכלכלת בית. בנעוריי הייתי רועה ומגדל צאן, וזה הפך אצלי למקצוע. אני עבדתי 36 שנה במחלקה לגידול עופות. אני מגדל דבורים כבר הרבה שנים. דבורה לפושנר, התרכזתי בטיפוח עגבניות שרועות. מאחר שאנחנו קורס כתיבה, אנחנו נעשה סבב היכרות ראשון. מה אתם מחפשים בקורס כזה? צבי כץ, אני מעוניין בכתיבת זיכרונות. רגע, זה לא כל כך מהר. זיכרונות וזהו. מה יצא מזה בסוף? מי הקהל שלך? מה התוכנית? אני לא יודע, אני חושב, קודם כל בני המשפחה, ואחר כך כל מי שירצה לקרוא את זה הלאה. זה סיפור חיים שמתחיל בגולה, עם כל מה שקרה שם, ועד לימינו. אוקיי, אז אתה אומר, קודם כל שבני המשפחה ידעו. כן. בסדר. כנ"ל. רגע, עוד יותר קצר. סופרים זה להרחיב, זה לא... המשימה הראשונה שהייתי רוצה לתת לכם, איך הייתם מציגים את עצמכם? אתם תבחרו משפט אחד משמעותי, איך אתם מחליטים להציג את עצמכם. בחרוזי לעת מצוא, אירועים בחיינו תוכלו למצוא. לאחר כל שנות עשייה ועבודה, זה הזמן לעשות לנפש והנשמה. עמדתי על כיסא גבוה, שערות פרועות, ג'ינס משופשף, ומנקה בחוזקה את חלונות חדרי. פתאום נפתחה הדלת. בוקר אחד דופקים על הדלת. הוריי אינם בבית, צלצול בדלת. אני פותחת את הדלת. האשם דפק על דלת ביתנו בפרבר צ'רדל פאשה בבגדד. אל תשכחו שדיברנו על משפט עד 3. ממש קצר.
עכשיו נראה איזו עגבניות עשית. יופי. עגבניות כחוק וכדין. זה זן 5656. זה זן שהיא פיתחה אותו. דבורה בנדורה. נולד בתחנה זו לשם ליצור עגבניות שלא נזדקק לפועלים בחממות, שנוכל לגדל בחממה הטבעית שהיא ערבה. היו 100 דונמים רק בערבה. היום אין, בגלל שעברו לשיטה מבוססת על הרבה עבודת ידיים זרות. ואין כבר כאלה היום? רק אצל דבורה יש. זו עגבנייה מהצוות של פרופסור פרנקל, אנוכי וכל הצוותות הטכניים. אבן יעני. חג'ה. ותבדקו אם נשברה. אני לא מאחלת ללחם עם העגבניות האלו ולזרוק לראשים. עוד פעם. אתה יודע מה? זה עגבנייה בטעם של פעם. אם בכלל היה דרך לכתוב, הייתי כותבת על תנועת הנוער, כשחשבתי שעל גבי כל הוולטשמרץ, אם לא של העולם, אבל של העם היהודי בטוח. דלישיס. חביבי, הבוץ, גיר של זמברג. כן, המקלחת. המקלחת. זה זכר, אם לפעמים שהפוריות יורדת, יש בעיה עם עבר המין, וצריך לבדוק. הנה, הוא שולף אותו, הוא נקי, הוא יפה, בסדר. הוא בסדר, כן. הוא היה המדריך הארצי לגידול אווזים בכלל. שהיינו צריכים למיין אווזים, מי מהם יותר מתאים לרבייה ומי בעצם הולך לשחיטה. הייתה לי עם זה בעיה. הייתה לי לפנים בעיה שהייתי צריך להתגבר עליה. בכלל, כל השיטות האלו של הסלקציה וההובלה למשחיטה, זאת אומרת, הבתי חרושת של המוות, מה שהם עשו. זה היה לפי דגם של חקלאים, כי למשל הימלר, שהוא היה הראש של האס-אס, הוא היה בעצם לולן. כן, לולן בבוואריה. הקורס לכתיבת זיכרונות שארגנו לנו במשרד החקלאות הגיע בדיוק בזמן הנכון, כדי להביא את המחנות הנשכחים, להחזיר אותם לאור היום, להחזיר אותם לתודעה. היום אני כותבת לך מקרב לב. מכתב זה בא באיחור של 63 שנים. לאחר ששלחתי לך, אהובי, את מכתבי הראשון, מכתבי הראשון היה מונחה על ידי אמי, זיכרונה לברכה. בזמנו ריסנתי את רגשותיי לפי הוראות אמי, כי לא נאה לגלות רגשות. אמא שלי הייתה בודקת את מכתביי, בגלל זה שהגרמנית שלי בזמנו כבר היה אולי עם שגיאה או משהו, והיא לא אהבה שאני אכתוב בשגיאות, אז היא בדקה וגם בדקה את התוכן,
ולפעמים כשהייתי משתפכת ככה, היא אמרה, כך אסור לכתוב, מפני שלא צריכים לגלות את הרגשות. אז אני כתבתי. היא הייתה מוחקת? מה היית אומרת לך? לא, אני הייתי כותבת מחדש. אתה כבר לא קיים 31 שנים, ואני חיה את אהבתנו יום יום, כאילו אתה פה ועכשיו. ולעיתים אני חולמת. הוא לא ידע שאמא מכתיבה לי ככה את המכתבים, לא. לא גיליתי לו את זה. רק כשעברנו לגור בחולון, עברנו מתל אביב לגור בחולון, אז זרקתי את כל המכתבים, והוא אומר, מה את עושה? את זורקת את כל המכתבים. אמרתי, כן, כל כך הרבה דמעות תלויות במכתבים אלו. אינני רוצה להיזכר, אני רק רוצה את האושר שלנו עכשיו, ולא להיזכר ב5 השנים הקשות האלה. אני משתתפת בקורס לכתיבת זיכרונות, בכדי לכתוב מחדש את המכתבים. אנחנו היום נדבר על הסיפור משפחתי. מה שהיה מקובל, מה שאתם כילדים זוכרים שהיה בלקסיקון המשפחתי. מסך כבד ירד על עיניי ומוחי. כאילו חיים שלמים נמחקו מהם. דבר לא עלה בזיכרוני בקשר לאמרות הכנף המשפחתיים. רק איזה צל מרוחק אשר לאט לאט החל להרים את המסך מעל עיניי, ואז העת לא הייתה מספיק מהירה לפרץ הזיכרונות. אבא שלי היה אומר תמיד, אני לא מספיק עשיר כדי לקנות מציאות. זה גם אצלנו. אחר כך שהיינו במצב קשה, אז בעלה של אחותי, שהיו אומרים לנו מה יהיה, היה כדי להרגיע אותנו, היה אומר לסוסים ראשים גדולים שהם יחשבו. עכשיו הגעתי למדינת ישראל, כשאמרתי סליחה, אמרו סלחתי, אז הפסקתי להגיד סליחה. אמרתי תודה, אמרו לי תודה כן או תודה לא. הפסקתי להגיד תודה. ניסיתי לעבור מטמורפוזה כמה שיכולתי, עזרו לי, היה נורא קשה. האלימות המילולית חוגגת. ארוחת צהריים אצלנו, לאכול בפה סגור. לשבת זקופה, אכלי ביד ימין ואני שמאלית. אוי. חטפת מכה ביד שמאל? לא, זה לא, אבל בכוח ככה הפריחו אותי, ואני כותבת ביד ימין בגלל זה. שק מצה. שק מצה. כאן אני צריכה להסביר, כאשר לא יכולתי להתרומם מעל המתח שאבי התאמן עליו יום יום, הוא קרא לי שק מצה. בלילות עדיין יש לי סיוטים. וחלומות צבאה כאשר אני חולמת על אבי. אני לא אוהבת להתמקד תמיד בכאב שלי, אז אחרת אפשר להשתגע. אז אני לכן קוראת, או שכותבת, או ששומעת מוזיקה, ויש כל כך הרבה דברים יפים שאפשר לעשות בלילה בשקט. ועוד בעודי נערה, בלילה הייתי מתעוררת וכותבת שירים בתור נערה. דווקא בלילה, מעניין שדווקא בלילה יש תחושה ורצון לכתוב. מעניין, אין לי הסבר. כנראה המוזות עובדות רק בלילה.
נמשיך לנשום נשימות עמוקות, בקצב אחיד, נשימות טבעיות. ובכל נשיפה נפרדים כל שאריות, המתח, הכאב, העייפות שנותרו בגוף. כבר 8. את יכולה לחכות בסבלנות. תודה רבה. ובכל שאיפה אנחנו מתמלאים ברוגע. את הלב ממלאים באהבה ובחמלה. והגוף רפוי לגמרי. הוא כבד ושוקע עמוק עמוק. נניח את הראש על המזרון, נרגיש את עמוד השדרה, ולאט לאט, דרך הצד, עולים לישיבה, שיהיה לכם ערב נעים. תודה רבה. אני התחלתי לשחק ברידג' ב-1977, וזה בזכות חברה שלי שאמרה שנמאס לה לראות אותי לשבת כל השנים בבית. והיא ביקשה אותי להיות הפרטנרית שלה. וכך התחלנו לאט לאט לשחק ברידג', ובאחד הימים שכנה טובה אמרה לי שמחפשים יד רביעית לברידג'. וככה הוזמנתי למשפחת לחמן, ושיחקנו ברידג' והייתה אווירה נעימה. ובשנת 84 גברת לחמן נפטרה ממחלה ממארת, ואנחנו הפסקנו לשחק, ומדי פעם היינו הולכים לבקר את מר לחמן. חברתי מלכה ואני ביקרנו אותו בבית, וביום בהיר אחד מלכה אומרת, היום אין לי זמן ללכת איתך, את תלכי לבד, כי זה לא יפה שכל כך הרבה זמן לא ביקרנו את מר לחמן. אמרתי, אני מתביישת ללכת לבד. אז היא אמרה, אבל זה לא יפה להשאיר אותו כל כך לבד בבית. טוב, אז אני בכל זאת הלכתי, ביקרתי אותו, ואז מר לחמן, שהיה אז בן 77 ואני 59, הציע לי חברות. ואז שאלתי אם אני חייבת מיד לענות לו. אז אמר, לא, את יכולה ללכת הביתה, לחשוב על זה. חשבתי אם אני אלך עכשיו הביתה, אני לא אשן כל הלילה מהספק מה לענות. אז אמרתי, אחרי 2 דקות מקסימום, כן. כל יום כמו שעון שוויצרי, קורט מגיע בשעה 5, ואם הוא לא מגיע ב5, אני כבר דואגת. ואנחנו אוכלים ביחד ארוחת ערב, מסתכלים כמובן ערב חדש, רואים טלוויזיה, רואים קונצרטים, וכל יום כשעה אנחנו צועדים. אנחנו מצאנו מקום שהוא גבוה יותר מהסביבה הזאת, ואנחנו קוראים לזה הר האברסט שלנו. ואחר כך, בשעה 10, 10:30, קורט הולך הביתה, וכך חוזר חלילה. אני רוצה לחלק לכם קצת עלי תבלין,
לנסות לתאר ביחד מה אתם מריחים. אם אתם ממוללים את זה, זה ריח מסוג אחר לגמרי. התה המרוקאי, שיבה, זה לא נענה. טוב, מה האסוציאציה שלכם? כל אחד שלכם בלי דבר. אביבי שאיננו מגמגם. ננה, לפחות שלא יותר, כן? זה ננה. ריח מור וקינמון. בקיצור, זה לא מזכיר לי כלום, אז מה אתם רוצים? יש הרבה אסוציאציות על ריח. יותר נעימות, פחות נעימות. מה שזכור לי מילדותי זה ריח הנהר, היער, העצים, השדה. ריח של השדה גם מתקשר עם ריח המוות לא יודע, זה מין ריח מיוחד שאתה התקרבת למחלקה הזאת ששם כבר שכבו אנשים שגססו. היה לזה איזשהו ריח מיוחד, בלתי מוסבר כזה, קצת... זה ריח ספציפי שקשה להסביר אותו, יש בזה איזה... זה לא סירחון, זה ריח כזה... אני יודע... אי אפשר לתאר את זה במילים בכלל. צבי יושב וכותב כל לילה? שואלים אם אני עסוק בכתיבה במשך כל הימים. תשמע. כל יום, כל ערב. פתאום הוא היה כולו בשואה. וזה באיזשהו שלב, מבחינה רגשית, זה הפריע לי, שהוא פחות איטי, והוא כל הזמן עם אהבה. והיה מפליג כשהייתי מדברת, פתאום הייתי אומרת, איפה אתה? הוא לא היה עונה לי מיד. היא דיברה איתי ואני חשבתי על הייתי מדברת אליו בזמן הספר או מה שנכתב, על איזשהו פרק, על הסבא. בזמן האוכל. או על הדודה. בצהריים. הייתי מדברת ואני רואה שהוא לא עונה לי. אז אמרתי, איפה אתה? מה אתה... וזה באותו רגע... זה היה מצב כזה שלאחר 40 שנה כבר בעצמי לא האמנתי, או האמנתי, אבל זה נראה לי קצת היה, לא היו, איזה מחנות, איפה זה היה, מה בנינו שם? היינו, בנינו, הלכנו, היה, ירו באנשים, מה, אף אחד לא מדבר על זה, ואני בעצמי כבר לא כך זוכר. אז פניתי ליד ושם וסיפרתי להם, אז הם אמרו, תשמע, ישנו מורה בלנדסברג, שהוא הלך ביער והוא מצא שם שארית של איזה מחנה ריכוז, והוא הקים שם אגודה, והם העלו את כל הסיפור הזה של המחנה הנשכח הזה. מביאים לשם איזה אבני זיכרון, והוא הקים שם איזה שטח, משהו כזה פרטיזני, אף אחד לא יודע, אף אחד לא מגיע לשם, זאת אומרת, גם מי שרוצה להגיע, הוא לא כל כך נותן להם להיכנס. פה כתוב בית קברות של קצת פרידהופ. פעם היו פה 3 צלבים שמסמנים את בתי קברות עם 3 צלבים. אמרתי להוריד את הצלבים. ביקשנו מגן דוד, אבל לפחות הורידו את הצלבים. תראה, זה הכל היה שדה ריק. שדה ריק.
שום דבר לא נשאר, חוץ מהגבעה הזאת שהיא קיימת. Das ist wichtig, das steht da. Führungen und Besuch jederzeit möglich. Wenn jemand anruft und sagt, er möchte das sehen, dann kommen wir und öffnen das. Dass wir jederzeit den Leuten Zugang lassen. Ja, es gehört uns als Eigentum. בטח. בבקשה. מה הבעיה? מה, זה שטח שלו? איפה שמגודר. אוקיי. עד הגדר, אני יכול להתקרב. פה זה שטח של מישהו אחר. חוץ מזה, בכל זאת הייתי פה במחנות. בואו נתחיל. אני רוצה שתפתחו את המחלים, תורידו את המכסים. כל אחד לא מציג את הסיפור מאחורי הדבר הזה בשום אופן, אלא רק אחד מציגים את המאכל, מתארים אותו בלבד, את המאכל. כל אחד שמתאר תואם ומדבר איתנו רק על הטעם. תתאר מה אתה מרגיש בלשון. בלי הזיכרונות בינתיים, רק נטו, מה עכשיו מרגיש? טעם טוב, אני אוהבת בעצם. בלי טעם. זה בשבילה. כל אחד בחוויה שלו, אין לזה טעם. בלי התבלינים. טוב, את החלבה אני לא מסוגלת לא לטעום ולא לאכול. אז אתם תסלחו לי, אני לא מסוגלת. פעם אכלתי יותר מדי. אז זהו, אז אני לא מסוגלת, ויש לי סיפור על זה. אין לי סיפור מיוחד חוץ מהחלק הגסטרונומי של הסבתא. אני הלכתי לעשרות מסעדות יהודיות, ותמיד החברים שלי שואלים, נו, זה כזה? אמרתי, זה עד לשלב מסוים, אבל הפירה של תפוחי אדמה. אז מה היה? מה סבתא? היא עשתה את זה, קודם כל ליטפה אותי ואמרה, בואי, אני אתן לך את השאריות ביום שישי. ולכל ילד היא תגנה לחוד, לא על מפה גדולה. לא יודעת איך להגיד בעברית, כסל, היה משהו עגול, מיטוץ', שם תגנו את הקציצות. אני עכשיו מתמלאה בגלנדה שלי, סליבציה, לא יודעת איך אומרים בעברית. זה היה נפלא, ואני עכשיו מדברת, אני מרגישה את האפול. בית יהודי, מסורתי, לא דתי, לא היה לי שום נטייה, לא לצימוח ובוודאי לא לחקלאות. מבחינת הנטייה שלי בבית ספר, לא אהבתי בוטניקה, אבל השתתפתי בסמינר של סמינר בינלאומי של תנועת דרור באיטליה. הלכנו בדרכים לא לגליים להשתתף מרומניה, קבוצה של 6 איש, ושם שמעתי את גדולי
שליחים וגדולי הדמויות של תנועת דרור אחדות עבודה, וכמובן הדמות ששמה את החותם שהגיע מארץ היה יצחק טבנקין, וטבנקין בהרצאותיו הלא מסודרות שנגעו בכל תחומי החיים הסביר לא פעם והגדיר בי את התחושה שנער יהודי אשר לא עושה דבר להקמת מדינת ישראל ולחיזוק מדינת ישראל ושלא בא לקיבוץ לעבוד כחקלאי, ואם הוא בוגד אם הוא הולך ללמוד, אבל אם הוא כבר בוגד לפחות שילמד חקלאות. נורא לא רציתי להיות בוגדת, אבל ניסיתי להגיע לחקלאות והגעתי ונשארתי רק מטעמים אידיאולוגיים. קטיף העגבניות עתה בארץ, מגדלים מהגליל העליון דרך עמק הירדן, עמק בית שאן, השרון ועד הדרום והנגב. כ-50,000 טון עגבניות גדלים בשנה אחת ומשתמשים בהם כירק טרי, לבישול ולמיץ. והסיסמה, לבריאות ולרוויה אין כמיץ עגבנייה. כל עונה הייתה מחברת שדה, ופה כתוב, אם אני צריכה היום לראות מה עשה זן איקס לפני 10 שנים, פותחת מחברת, מסתכלת על הדף שמעיד לי על הזן, וכך אני מקבלת אינפורמציה, אבל זה לא לצילום בגלל שזה משהו טריוויאלי, אין מה. זה שלחו לי ממקסיקו, חיקוי של עגבנייה, סתם. אין פה מה לצלם. רק דוגמה. בשביל מה זה מיותר? שאני מסתכלת במחברת מיודבתם לפני 5 שנים. הרי זה אבסורד, זה ייראה כמו בבית ספר מחוסר כל פעם. אבל שיראו מה את עושה שאת עובדת. אלו ההסתכלויות שלי, של השדה, של הקיץ. אני מסתכלת על המפה. ומה את בעצם עושה? מדפדפת? אני לא כל כך מדפדפת. אני מסתכלת וחושבת. הנה, אני שמה לי ברוחב, וצריכה להיות מוכשרת להסתכל בעת ובעונה אחד. מה חיה פה, מה חיה פה, מה חיה פה, ומי זה? מה אומרת תעודת זהות? אין דבר כזה. זה עבודה קלה לדפדף. צריך לחשוב. אפשר להסביר את הכל במצטלם. במיוחד במצטלם. מה תעשי שתצטרכי? שלא לשאול. אני, שאצטרך יהיה טרגי מאוד. אני תקווה שאני אמות בבת אחד, אעשה התקף לב, ואחריי יבואו עם 2 מריצות וישרפו את הכל. ישר ולעניין. הראשונה? האהבה הראשונה שלי זה הראשונה והאחרונה. נו, זה הכי מעניין. ספרי איך הכרתם. מקסים, ואני עדיין מאוהבת בו. מה את אומרת? עכשיו אנחנו נשמע אותה.
לא, היא... לא יודעת אם היא כתבה על הנושא, אבל... היא מספרת. היא מספרת. דבורה מספרת. דבורה, את יודעת מה הנושא היום? דבורה. דבורה מספרת. את יודעת מה הנושא היום? לא. אז אני אגיד לך, ותראי אם את... כן, אהבה ראשונה. אני אספר חופשית משהו אחר. אתה רוצה לספר לנו משהו בעל פה או בכתב? לא, תפסנו אותי בהפתעה יש לך משהו קודם שאתה רוצה לקרוא? אינטימיים. צבי, יש לך איזשהו זיכרון שהוא במחברת, שהוא לא קשור לנושא? יש במחברת, תראי, איך את אומרת, הם היום מדברים פה על אהבה, אז בואו נעזוב את זה. אז אני כותבת, אהבתי הראשונה, יושבת אני לבדי בביתי ובזכרי את אהבתי הראשונה, חום, רגישות וגעגועים עוטפים אותי. זה היה בחופשת פסח בשנת 1940. הוריי אינם בבית, צלצול בדלת. אני פותחת את הדלת ולפניי ניצב חייל יהודי מהצבא הבריטי, גבוה קומה, תמיר, בלונדיני, עיניים כחולות. נשמתי נוקעת. ניתקת, ממש נעצרת. חשבתי בליבי, אני אוהב אותו עד סוף ימיי. ממש מקסים. כלום, זה לקח לי ממש מהר, כן. לא משהו נפל ככה, אני פשוט לא מבינה איך זה קורה. היה שאני כבר... זה אבא של המבין שלנו. לא. ביום רביעי שעבר, שהוא בבוקר, הוא שיחק ברידג' בקאנטרי כאן בחולון, בטלפון הוא סיפר לי, ניצחנו אותם בגדול, זה היה לפני הצהריים, ובחמש הוא תמיד אמור היה לבוא אליי, והוא לא הגיע. אז אני מסתכלת על השעון, אני עוד הכנתי ארוחת ערב קצת משהו, ולקחתי את המפתחות של הבית הזה, והלכתי, אפילו לא רצתי, הלכתי רק. וקודם התקשרתי בטלפון כי לא הייתה תשובה, אז אני לכן הלכתי. ואז אני רואה אמבולנס פה, ומשטרה. אז אני כבר רצה, ואמרתי, תיארתי לי שזה רק הוא יכול להיות, מפני שהוא היה אמור להיות בדרך בשעה 5:05, משהו כזה. וזה באמת קורט היה, ולא נתנו לי לראות אותו. ואפילו שהתחננתי, לאחר מכן אמרו שזה, ניסו להחיות אותו, ולא הצליחו. וזה היה סוף. ואני צריכה עכשיו לחיות עם הזיכרונות היפים. ולהיות חזקה. לא לבד. תמשיכו לשחק ברידג'? חסר אחד. חסר. כן, נמצא. צריכים למצוא מישהו. מפית. תן לי מפית. שם יש.
תשמע, אמרתי לילדיי, אמרתי, התחתנתי עם אבא בתור לולן וחצרן, וקיבלתי, מה אמרתי? קיבלתי סופר. קיבלתי סופר, אבל אני לא חושבת שהוא סופר, ואני לא חושבת שהוא זה, אבל הוא חבר יקר שלי, ולכן אני תמכתי בזה, למרות שזה לא היה קל. היו לנו גם כמה רגעים קשים, כן. עברנו ימים קשים ביחד. היה לזה מחיר, אבל המילה הכתובה... אני מקווה ש... היא נשארת. זה היה כדאי. והמחנות שפושט שומר בלנדסברג לא יישארו? אני חושב שאחרי כמה שנים, אני יודע, 50 שנה או ככה, יגידו, תשמע, מה זה פה? זה גם יתבלה, זה גם לא ישקיעו בזה ככה, זה יתבלה וזה יתחיל להתפורר. והחיים יעשו את שלהם. אני רוצה לכתוב עוד. מה לכתוב עוד? או שכבר מספיק. לא, משהו יותר קל, יותר לא כזה, שיכתוב על רומן בינינו. זה נהדר. למה לא? הוא עבד. יש לך גם רומן באמצע. הוא עבד אז אפשר לצחוק. הדרך לארץ ישראל, הנסיעה לגגות לפולין. כן, קודם בכיתי, עכשיו... והפוגרומים שהיו בפולין באותה תקופה. זה כבר דברים, זה כבר המשך הסיפור. כי זה תם ולא נשלם. מה זה לא נשלם? אז מה? זה לא נשלם. אבל אני התכוונתי למשהו אחר. התכוונתי ממש לדברים לכתוב... בסדר, יגיע גם... רומן. איכשהו עבד הוא היה רועה צאן, ואני רואה פרות, והיינו נפגשים. אני מעדיפה שזה ברוח הדברים האלה שהוא יכתוב. איפה החבר'ה? שלום דבורה. שלום, לא יבואו? יבואו, כולם. מה שלומך? בוסך, כן, ובוסלוס. איפה ראית אותם? הם לא ראו אותנו. אל תדאגי דבורה. למה את כל הזמן דואגת? אני דאגנית. אלה שבאים הם אנשים שעבדו במשך שנים רבות עם דבורה, מגדלים ותיקים מאוד. שלום. שלום חבריה. רק מוישלה לא הגיע. שלום. עם סיגריה. שלום. שלום גרשון כל טוב. שלום פיץ. לא פיץ, הנה פיץ לא חיה פעם שעברה. נו, מי זה לא מוישלה שם? לפי האופנוע מוישלה. לא, הנה, ראית? אפילו מוישלה בא. מה זה אפילו? מה זה אפילו? היה בא בלילה לקרוון אלינו, עוד איך. מה דוביד סיפר על דבורה? נו? שבתקופה שנסעו דרך מצפה, פעם אחת האוטובוס כמעט הלך לתהום. ודבורה באה וסיפרה וזה, והיא אמרה, מילא אני, אבל היו לי שם זרעים שאסור היה לוותר עליהם. חבר'ה, על מה שאתה משקיע וכואב לך, אתה דואג ומביא אותו לחי. זהו. ואי אפשר לעבוד בלי סנטימנטים, ככה זה יוצא. נכון. אז לזה אנחנו קוראים חקלאות סנטימנטלית. החזון שלנו לא היה עד כדי כך משוגע כפי שהוא מופיע היום גם בעיניי. לצערי הרב, עד היום לא הגענו לראות מה שצפינו. החלום היה ורוד, המציאות היא טיפה לעוד על אדמה, ואולי, אולי, המודרנה תיצור קונטרה מודרנה, ואולי פעם נטהר
את הרוח שלנו על ידי עבודה שלנו ועל ידי תוצר שלנו. אני אומרת את זה בדמעות עמוקות. אני מאוד הייתי רוצה כמה שיש לי לחיות עוד לראות את רנסנס של הרוח, לא יודעת אם קיבוץ, אבל של הרוח הבריאה, שאני באתי לפה עם כל הלב, אני מודה לכם מאוד על כל מה שחווינו ביחד. חבל שלא יתגשם מה שחלמנו ביחד. יקירי, היום אני כותבת לך, זה חודשיים מאז שהלכת לעולמך. פעם הייתי קוראת לפניך את המכתבים שכתבתי לגרט, זיכרונו לברכה. עתה אני מרגישה שעליי לכתוב לך על הכל. החיים שלי השתנו מקצה לקצה. אני חייבת להתמודד כל יום מחדש עם המציאות. אולי זה אגואיזם מצידי, אבל האדם יצור חברתי ולא אוהב בדידות. קורט, אני אכתוב לך מדי פעם שאני מרגישה אומללה. Lieber Herr Katz, hier ist das erste Buch. הנה, זה הספר הראשון. זה הספר הראשון שיצא בדפוס. בואי תראי כמה שזה יצא יפה. בן כמה היית פה? שנתיים, אולי קרוב לשנתיים. אני לא יכולה להסתכל על זה. זה המרשל. הנה, את לא יכולה להסתכל, זה הגוויות במחנה. כן, אני לא יכולה להסתכל. משהו אחר שזה בדפוס, זה נראה לגמרי אחרת. אז נו, אתה מחלק פרחים רק לאנשי הפלמ"ח ו... והעמק. אוקיי, זה כולל כמעט את כולם. אז אני לא שמחה להיפרד. רצית להגיד, אמרת שגם... לא, יש לי קטע פה של שעה. את נתת באחד השיעורים איזשהו סדר, איך צריכים לחשוב על כתיבה, מבוא, הלאה והלאה והלאה. אני לא הגעתי מההתחלה כדרכי, שלא מוסיף לי כבוד. וביקשתי ממך בסוף השיעור, שאולי תכניסי את זה קצת בתור סכמה, שיהיה ויזואלית אופטית יותר קל לקליטה מאשר לקרוא. אז דורית ענתה לי, סכמה? מה פתאום? מה פתאום את מכניסה אותי לכאלו בעיות? בחיים שלי לא עשיתי. דווקא את, שאת מהיצרניות ביותר. יצירתיות. יצירתיות. אמרתי לעצמי, דבורלה. ככה קוראים לי, גם אלו שלא אוהבים אותי. דבורלה, למה את הלכת לחקלאות? תראי כמה שיכולת לחיות בשקט, בשקט נפשי, בסיפוק נפשי, ללא סכמות,
ללא מדע. עם המילה מדוברת, מה שיש לך לא מה שאין לך. זהו, סוף פסוק. זהו, כשנעשה תמונה קבוצתית, אז תשים אותו על השולחן הזה, הקורס לכתיבת זיכרונות הוא קורס ללא סוף. גמלאי משרד החקלאות ישובו להיפגש גם אחרי הפגרה, כדי ללמוד כיצד לכתוב את זיכרונותיהם. למרות שאלכסנדר מלובץ לא הגיע לקורס, ולא כתב ולו סיפור אחד, ביקשתי לשים עבורו, 2 אחרי מותו, את הכיתוב שהגיע לו. כי למרות שאלכסנדר לא בחר בו, היה רגע אחד שהכיתוב התאים לו, ועל כן צריך היה איכשהו להירשם בקורות חייו. העתיד תמיד נשמע מבטיח.